אז יש את הסיפור הידוע הזה על יהודי שהולך למקובל מפורסם, איזה בבא, שמוכר כעושה ניסים, ומבקש ממנו ברכה לילדים. המקובל מתיישב, מדליק נרות, עוצם עיניים, כאילו הוא מטפס לעולמות עליונים, ואז הוא פוקח עיניים ואומר, תשמע, הבעיה פה מסובכת. הברכה הזאת תעלה לך $1,800. היהודי כמובן נדהם ומתחיל לכעוס, רגע, הכהנים בבית הכנסת מברכים אותנו כל יום באהבה ובחינם, ובחיים לא ביקשו שקל. הבבא מסתכל עליו, מחייך בשלווה ואומר, נכון, ובגלל זה הם הולכים יחפים. עכשיו, הסיפור הזה אולי מעלה חיוך, אבל הוא בעצם פותח לנו את הדלת לשאלה פילוסופית עמוקה הרבה יותר, משהו שממש הופך את המוח. תחשבו על זה רגע, איך ייתכן שאנחנו, בני אדם קטנים, פגומים וסופים, יכולים בכלל לברך את בורא העולם שהוא אין סופי ומושלם? זו ממש תעלומה קוסמית, והיום אנחנו הולכים לפצח אותה ולהבין את הכוח המיסטי האמיתי של הברכות. כי באופן טבעי, אם מסתכלים על זה לפי ההיגיון האנושי הפשוט שלנו, ברכה תמיד זורמת מלמעלה למטה. כלומר, מהגבוה לנמוך. הורה מברך את הילד שלו, כהן מברך את העם, מורה מברך את התלמיד. הברכה אמורה לשחרר שפע ממי שיש לו למי שאין לו. אבל אם ככה, העובדה שביהדות אנחנו כל הזמן מברכים את אלוהים, היא פשוט תעלומה. הרי זה המעשה הכי נפוץ ביום-יום. שואלים אותנו מה נשמע? עונים ברוך השם. אוכלים משהו? מברכים. רואים תופעת טבע? מברכים. מה בעצם חסר לשלמות האינסופית שאנחנו, בני אדם פשוטים, אמורים להשלים ולמלא דרך הברכות שלנו? כדי להבין את הסוד הזה, אנחנו צריכים לקפוץ רגע לפסיכולוגיה של ההצלחה ושל הכרת התודה. בואו נחזור לתקופת התנ"ך, ממש לרגעים שלפני הכניסה לארץ ישראל. במדבר, בני ישראל חיו במצב של קבלה מוחלטת. זה היה כמו להיות עובר בבטן של אמא. הם לא עשו כלום. מן ירד מהשמיים, מים יצאו מהסלע, הכל סופק להם. אבל משה רבנו מבין שמשהו עומד להשתנות, והוא מזהיר אותם מפני סכנה פסיכולוגית עצומה שהולכת להגיע ברגע שיכנסו לארץ. זו המלכודת של השפע. ברגע שמתחילים לחרוש, לזרוע, לעבוד קשה ולהרוויח כסף לבד, קל מאוד ליפול לאשליה מסוכנת של עצמאות מוחלטת. ההצלחה והאושר מולידים איזושהי אמונה עיוורת שאני יציתי הכל בעצמי. הסובה גורם לנו לשכוח מהר מאוד את המקור האמיתי של השפע הזה, וההצלחה באופן אירוני הופכת לסכנה הכי גדולה לאגו שלנו. ויש למלכודת הזו משל פשוט מבריק של רבי חיים מצאנז, שמסביר את הפסיכולוגיה מאחורי סכנות ההצלחה. הוא מבקש מאיתנו לדמיין את ההבדל בין חלון למראה. תראו, הרי שניהם עשויים בדיוק מאותו חומר, זכוכית. כשאנחנו מסתכלים דרך החלון, הכל שקוף וברור. אנחנו רואים את העולם בחוץ, את הצרכים של אנשים אחרים, את הבריאה כולה, אבל ברגע שמורחים על החלק האחורי של הזכוכית הזו קצת כסף, כמטאפורה לאושר והצלחה כלכלית, הזכוכית הופכת מיד למראה. ומה קורה אז? המבט שלנו החוצה נחסם. השפע החומרי פשוט ממסך אותנו. אנחנו מתחילים לראות אך ורק את עצמנו ואת הרגו המנופח שלנו, ושוכחים לגמרי משאר העולם ומהבורא שנתן לנו את הכל מלכתחילה. אז מה הפתרון שהתורה מציעה לאותה מלכודת פסיכולוגית של אשליה ושפע? כאן בדיוק נכנסים לפעולה 3 טקסי תודה יומיומיים שמבוצעים מיד אחרי שאוכלים ומגיעים לתחושת סובה. יש לנו כאן מנגנון חכם, ברכת הזן, שמכירה בעצם קיומו של המזון, ברכת הארץ, שמכירה במרחב ובאדמה שגידלה אותו, וברכת ירושלים, שמכוונת קדימה אל העתיד והתקווה. 3 הטקסטים האלה הם בעצם עוגנים שנועדו למסגר מחדש את ההצלחה שלנו. הם עוזרים להפנים שכן, אולי הידיים האנושיות שלנו הן אלו שפתחו את הברז או קצרו את החיטה, אבל יש מקור אלוהי שמזרים את המים ונותן את החיים. זו ממש פסיכולוגיה יישומית שנועדה להשאיר אותנו מחוברים לענווה, במיוחד כשאנחנו מצליחים. הדבר הזה הגיע לשיא היסטורי מטורף בתקופת דוד המלך. המקורות מספרים שבימיו פרצה מגפה קשה מאוד, ו100 אנשים מתו בכל יום. תארו לכם איזו קריסה מוחלטת של המורל. כדי לעצור את המוות הזה, דוד המלך מחליט על התערבות רדיקלית. הוא לא מחפש רק פתרונות פיזיים, אלא מתקן תקנה רוחנית שאין לה תקדים, חובה על כל אדם לברך בדיוק 100 ברכות בכל יום ויום. ולמה דווקא 100 ברכות? כדי לחדש את מלאי החיוניות בעולם, לעצור את המגפה ולחבר בכוח את המציאות השבורה בחזרה למקור של חיים, דרך 100 עוגנים של תודה. וכך התגלה הסוד. ברכה מסתבר, היא לא שם מילה טובה. היא מעלה את כוח החיות וממש מגבירה את השפע בעולם הפיזי. וכאן אנחנו מגיעים לטוויסט. אנחנו עוברים מפסיכולוגיה למיסטיקה,
כי אנחנו צריכים להגדיר מחדש את המושג ברכה. רובנו נוטים לחשוב שברכה זה פשוט להגיד תודה רבה בדיעבד על משהו שכבר קרה. קיבלתי משהו, אני אומר תודה. אבל בשורש של השפה העברית, ברכה היא משהו אחר לגמרי. זו פעולה אקטיבית, עוצמתית, שמופנית קדימה. המשמעות האמיתית היא לא רק להגיד תודה על מה שהיה, אלא להפעיל מנגנון שמושך ומוריד כוח חיים חדש, אנרגיה משמיים, שפע שאנחנו מזרימים לתוך ההווה שלנו כדי למלא חלל קיים במציאות. כשאנחנו מברכים, אנחנו ממש עושים פעולה של יצירה שמשנה את החיים. ויש בתלמוד סיפור שפשוט משאיר אותנו חסרי מילים, ולוקח את הפרדוקס הזה עד הקצה. מסופר שם על רבי ישמעאל כהן גדול, שנכנס ביום הכיפורים אל קודש הקודשים, המקום הכי קדוש שיש. שם הוא חווה התגלות, פוגש את הבורא, ואז קורה הדבר הבלתי נתפס. אלוהים פונה אליו ומבקש. ישמעאל בני ברכני, בורא העולם, האינסופי והמושלם, מבקש ברכה מבן אדם, בשר ודם. אין דברים כאלה. רבי ישמעאל מיד מברך שרחמיו של האל יגברו על מידות הדין שלו. התיעוד הדרמטי הזה הוא לא סתם אגדה. הוא בא ללמד אותנו שברכות שיוצאות מהפה שלנו מספקות תוספת כוח לאלוהות, כוח של רחמים ואנרגיה שמגיעה עד הממדים העליונים ביותר. יש לנו את היכולת להשפיע באופן פעיל על עולמות הרוח ולהוריד משם שפע עצום למטה. כדי להבין איך הקשר הזה עובד, אפשר להשתמש במשל חזק מאוד מהמקורות שלנו על בן עשיר ומרדן. הבן הזה היה בטוח שהוא יכול לכבוש את העולם לבד. הוא עזב את הבית בטריקת דלת, עבר תקופה סופר קשה, אבל בסוף הצליח להקים אימפריה ענקית של מאפיות. בשיא ההצלחה שלו, כשהוא עף על עצמו, הוא שלח לאבא שלו מכתב ניצחון די מתנשא. אבל אז הגיעה תשובה מאבא שלו. ובה התברר שכלום לא קרה לבד. האבא חשף שבלילות, כשהבן ישן ברחוב, הוא זה שסידר לו סמיכה. הוא זה ששילם בעילום שם את המשכורת הראשונה שלו, והוא היה המשקיע האנונימי שהזרים כסף לעסק. בעצם, לברך זה להגיע בדיוק להבנה הזאת. זו ההכרה המוחלטת במקור הנסתר שמלווה אותנו כל הזמן, ובקשת רשות להשתמש בשפע שלו מתוך תודעה עמוקה באמת. בואו נצלול לסוד המיסטי האולטימטיבי של המסורת החסידית. מאיפה בכלל מגיעה המילה ברכה? מסתבר שהשורש בית ריש כף מגיע ממונח חקלאי עתיק שנקרא מבריך הגפן. תראו, כשחקלאי רוצה להרחיב את הכרם שלו, הוא לא תמיד שותל זרע חדש. במקום זה הוא לוקח ענף של גפן קיימת, מכופף אותו בכוח למטה ותומן אותו עמוק בתוך האדמה. מה קורה לענף הזה? הוא מקשיש שורשים ומצמיח גפן חדשה לגמרי. זו, חברים, המשמעות הכי עמוקה של המילה ברכה. אנחנו לוקחים אנרגיה שמימית, גבוהה ואינסופית, ומכופפים אותה בכוח למטה אל תוך החומר, הלכלוך והמציאות הפיזית של העולם שלנו, כדי להצמיח כאן חיים. זה פשוט מהמם. ההבנה הזו משנה לגמרי את הייעוד שלנו. המטרה שלנו היא לא להיות סתם צרכנים שיושבים ומקבלים שפע בצורה פסיבית. המטרה היא לתפקד ממש כנציגים קוסמיים, מעין סוכני שיווק של הבורא בעולם. המשימה היא להטביע את החותמת האלוהית על כל פעולה שגרתית ומשעממת שאנחנו עושים. קחו לדוגמה כוס מים. כשאנחנו שותים כוס מים ומברכים עליה, אנחנו בעצם יוצאים בהצהרה. המים האלה הם לא רק H2O או איזו תופעת טבע מקרית, הם מתנה. כשאנחנו עושים את זה, אנחנו קוראים את מסך ההסתרה של הטבע, ולוקחים את הפינות הכי חומריות בעולם, ומאירים אותן באור עצום. ואז אנחנו מגיעים לרגע היסטורי מדהים שמשנה את כל ההבנה של הביטוי ברוך השם. זה קורה ממש אחרי יציאת מצרים, יתרו מגיע למחנה ישראל, שומע על קריאת ים סוף ועל כל הניסים, ופתאום הוא מכריז בקול, ברוך השם אשר הציל אתכם. ומה שהכי מפתיע פה, זה שהתלמוד מתייחס לזה כסוג של ביקורת כלפי משה ובני ישראל. כתוב שזה היה חסרון אצלם שהם בעצמם לא אמרו ברוך השם עד שיתרו הגיע. עכשיו, זה נשמע מוזר, נכון? הרי עם ישראל בדיוק שר את שירת הים האדירה, הם הודו לאלוהים. אז מה בדיוק היה חסר בשירה שלהם שרק יתרו הצליח להביא בשתי המילים הפשוטות האלה, ברוך השם? התשובה פותרת את תעלומת הכוח הרוחני מאחורי יתרו, ומנפצת לנו אשליה גדולה. משה רבנו ועם ישראל אכן שיבחו את הבורא, אבל הם עשו את זה מתוך הבועה שלהם, מתוך המעגל הקדוש, הרוחני והמוגן. יתרו לעומת זאת הגיע ממקום אחר לגמרי. הוא היה כומר פגני, חוקר אלילים, אדם שהיה שקוע הכי עמוק שאפשר בתוך התודעה החילונית של העולם העתיק.
כשהוא נעמד ואמר, ברוך השם, הוא עשה משהו שאף אחד לא עשה לפניו. הוא שבר באלימות את כל המחיצות. הוא היה הראשון שלקח את האור האלוהי, ומשך אותו כל הדרך למטה אל תוך התודעה הכי זרה והכי רחוקה שיש. זו בדיוק פעולת הברכה האולטימטיבית. הוא כופף את האור האינסופי, ממש אל התחתית של המציאות. כדי לחבר את כל התובנות העמוקות האלה יחד, יש סיפור פשוט מקסים על הרב שמואל סלנט, שהיה רבה של ירושלים. לילה אחד הגיע אליו אדם מודאג מאוד, ואמר, כבוד הרב, אני לא זוכר אם בירכתי ברכת המזון אחרי ארוחת הערב או לא, מה לעשות? הרב חשב רגע ופסק מיד עם חיוך קטן. אל תדאג, לא שכחת לברך, אתה פשוט שכחת לאכול. האיש חזר הביתה, נכנס למטבח וגילה לתדהמתו שארוחת הערב שלו אכן חיכתה לו על השולחן, או אפילו לא נגע בה. כשהוא חזר לרב לשאול איך הוא ידע, הרב ענה דבר מדהים. ברכה זה טקס כל כך רציני שמשנה את כל המציאות סביבך. זה דורש כל כך הרבה התעמקות, שפשוט אי אפשר לחוות ברכה אמיתית ואז לשכוח ממנה. ברכות מסתבר הן עסק שמשנה את התודעה. אז מה אנחנו לוקחים מכל זה? ההבנה שלנו לגבי ברכות חייבת להשתנות היום. זה ממש לא עוד איזה נימוס עתיק או טקס אוטומטי שצריך לסמן עליו וי. זה מנדט רוחני וכוח עוצמתי שמונח לנו בידיים, שנותן לנו את הזכות להיות הצינור שדרכו השפע יורד לעולם ומשנה חיים. בכל פעם שעוצרים רגע כדי לברך, אנחנו לוקחים ענף אינסופי של אור ומרכיבים אותו לתוך האדמה של המציאות היומיומית שלנו. אז השאלה שכולנו צריכים לצאת איתה היא כזו. אם באמת כל מילת הודיה פשוטה שאנחנו אומרים מושכת כל כך הרבה אנרגיה שמימית וממש משנה את העולם, איזו מציאות נבחר ליצור בעולם שלנו כבר היום? Mama, mama, yo.